מסי מעביר את הכדור הזה למיוקה, עושה הכל יפה מיוקה, הנה ביתה והשאר! 1-0! שירן ייני עם השלישי שלו העונה! איזו התקפה מפתיעה של מכבי תל אביב! 1,500 צהובים באוויר עכשיו עם השאר הנפלא הזה! מתחיל את המהלך, הנה מיוקה, ייני מקבל עם השפיץ לרשת הגבוהה, אי אפשר לעשות כדור כזה ב-1-0 למכבי. ייני זה האס של אבי לונדון. ראיתי עוד מיוקה איזו עבודה. ייני הוא האס של אבי לונדון, נתנו פתיחת העונה בהרכב הראשון בחוליית הקישור, עושה עבודה טובה מאוד הערב הזה. כדור קרן, בזכות מכבי תל אביב. כדור עולה לתוך הרחבה, ייני לוקח את השלישי. שער חוקי למהדרין. לא בסון ולא שיטרין וגם לא קיינת. ימנעו משירן ייני את השער השלישי בזכות מכבי תל אביב, שפותחת את העונה הזו עם ניצחון. 3-1 למכבי תל אביב. הנה התנועה של ייני, אף אחד לא שומר עליו, הוא נוגח לרשת. אתה שיש איזו הרגשה של משחק פתאום קצת. הכדור לא טוב, סכם משום מה. הכדור עכשיו במגן השני, מול השער, במגן השני בפעול, שער! כדור גדול, גדול של שירן ייני, אם אני לא טועה, כדור גדול בין שתיים. השופט עשה שיפוט גדול פה. לא עשה את זה. לא עשה, נתן להם להדיבה להמשיך. ויאני. בציוף יוצא מנקה של בגלשבילי. זה מה שמכבי תל אביב עושה. הגנה מעובה ולעשות אותם בגול במסורת. כדור יפה מאוד, הגל השלילי ברגל שמאל. פילה עצור, לא פינה הקרובה של דבידוביץ'. יופי של כדור, יופי של ביתה. שער מצוין למגן השלילי. זקלו עם ההגבעה, והנה השער הראשון! 1-0 למכבי תל אביב. שירן ייני כובש בדקה השביעית של המשחק, סליחה. הוא מעלה את הקבוצה שלו ליתרון של 1-0. הנה בוזגלו, הנה ההגבעה, הנה הלקיחה, הנה השער, לא, סלם הקו, עכשיו זה ברשת! 1-0, שירן ייני, מעלה את מכבי תל אביב ליתרון של 1-0, בדקה 72. שים לב, 5 שחקנים. סמוך לתיבת החמש, פעם אחת רוזן מציל מהקו, אבל הוא לא יכול לעשות זאת פעמיים. הנה. עוד הכנסת כדור לרחבה, בוזגלו! פנימה! מהלך נהדר, ייני עם ההגבה, בוזגלו עם ההתרוממות, שמוטלסקי נוגע בכדור, אבל זה לא עוזר לו. בוזגלו ליד הכדור, מסובב אותו פנימה וזה ברשת! שירן ייני עושה 2-1 למכבי תל אביב! דקה וקצת הצליק מעמד השוויון של בני יהודה. אנשי בני יהודה בהלם, הצהובים יוצאים מגדרם ומכבי תל אביב בדרך לניצחון. איזה סיום דרמטי, נהדר!
יש לנו למשחק הזה הערב ההתרוממות של ייני לכדור המדוד של בוזגלו. האנגובה רק נוגע בכדור הזה, אבל הכדור ברשת של זה יהודה.